בחמישי הקרוב, חברת הלואו-קוסט הוותיקה בישראל תפתח את מכירת האביב והקיץ המסורתית שלה. תכנון מוקדם של חופשות בפסח או בקיץ יכול להיות משתלם במיוחד עבורכם. אז לאן תוכלו לטוס בזול עם איזיג'ט? בשנה שעברה מצאנו כרטיסי הלוך ושוב לברלין, אמסטרדם ופריז במחיר ממוצע של פחות מ-100 אירו. לנפולי שבדרום איטליה ולניס שבריביירה הצרפתית תוכלו לרכוש כרטיסים בפחות מ-60 אירו. וגם תהיה אפשרות להזמין טיסות ישירות ללונדון, ז'נבה, מילאנו וונציה במחירים אטרקטיביים במיוחד. הכרטיסים ימכרו בשיטת כל הקודם זוכה. על מנת לשים את ידכם על הכרטיס הזול ביותר בזמן הקצר שיהיה לכם, מומלץ להיערך בהתאם ולפתוח משתמש באתר החברה מבעוד מועד. תוכלו להגדיל את הסיכויים שלכם לתפוס את הדיל המשתלם ביותר אם תגיעו עם כמה שיותר אפשרויות, כמו תאריכים או יעדים שונים. במקביל, אל תשכחו שלאיזיג'ט יש גם אפליקציה. לפעמים המחירה שם נפתחת קודם. וטיפ אחרון, אם אתם מתכננים לקנות כמה חופשות שונות, הזמינו את כולן באותה הזמנה ותוכלו לחסוך דמי הזמנה כפולים. לעדכונים וחדשות נוספות בעולם התיירות, עקבו אחרי ויינט חופש בפייסבוק ובאינסטגרם. תייגו אותנו בחופשות שלכם, ואת החופשות השוות ביותר נציג ממש כאן.